אלן, אני דיטה לוי, ואנחנו ניפגש ביום שלישי הקרוב לשיחת זום על כל מיני שירים נוסטלגיים, כשהיינו ילדים קטנים, תוכניות טלוויזיה, סרטים מצוירים, ואני שרתי שני פתיחים, האגדות האחים גרים ומשלים שואליים. בואו ילדים וילדות אל עולם, עולם האגדות, והנה הנה אנחנו מתחילים לספר לכם משלים שואלים, אז תשימו לב ביום שלישי, מחכים לכם.